נמצא בנמל תל אביב, האנגר 11 בתערוכה, HD. שאני אהבתי את המערכת קולנוע ביתי בשני מיליון שקל, זה שקל, נכון? רק שקלים. כן. להגיד שהתערוכה מפתיעה לטובה, כמות מאוד מאוד יפה של אנשים. מאוד מאוד מבסוט מהתערוכה, הגיעו אלפי אנשים, אנחנו ממש מבסוטים, קהל היעד בדיוק מה שחשבנו. התערוכה בשבילנו פיצוץ. התערוכה ממש טובה, הרבה מייל מעל המצופה, הרבה מאוד קהל, הרבה מאוד התעניינות. התערוכה מאוד גדולה, מאוד מרשימה. התערוכה מפתיעה ביופייה, כמות אנשים מעל המצופה. התערוכה עולה על הציפיות שלנו, כמות האנשים, כמות המבקרים היא גבוהה ממה שציפינו. שפה שהתערוכה היא הצלחה די מסחררת, רק אתמול היו אצלנו כמה אלפי אנשים. מדהים. אם לא הייתי צריך ללכת עוד 10 דקות, הייתי נשאר פה עוד איזה שעתיים. יש פה באמת, אני מתרגש פה. זה רק מי שבאמת אוהב את התחום מבין, פשוט כל הכבוד. אפילו אני לא מצליח לנסח משפט אחד נורמלי כמו שאתה רואה. התערוכה מדהימה, מה שראיתם פה זה פשוט מדהים. הבאתם את כל עולם ההום סיאטר לפה. And from what I've seen, it's an absolute runaway success. The response to Mums Audio products here at the show has been absolutely outstanding. The show is amazing. There was a lot more people earlier today. I think maybe right now they're gathering energy for the evening, so it's been very good.